פה עלייה של ערך הנכס שלנו. כולנו רוצים לראות את העתיד של הילדים שלנו, עתיד טוב ומצליח, להיות שותפים לעזרה ובנייה של בסיס כלכלי להם, ובשבילנו זה שמחה גדולה. שמי ציון, נשואה ליעקב, גרים בקריית משה עשור. האמת היא שקנינו את הבית כאן כי ידענו שיש פה פוטנציאל התחדשות עירונית. וכבר ביום הראשון שבאנו דפקו על הדלתות. ופעם אחת באתי לכינוס, ושם דיברו על תוספת של 30 מטר מרובע. ואמרתי לעצמי, למה שאני אעזוב את הבית היפה שיש לי כאן, באזור כזה קסום, בשביל 30 מטר מרובע של תוספת? זה היה נשמע לי הזוי. יום אחד אני מקבלת בתיבת דואר תמונה של בית ומאחוריו עוד בית. טאבה קפיטל, ינון, זה היה מין כזה, לא אמרו את זה בבירור, בואו תשמעו בכנס פתיחה חגיגי, לכבודכם, לכבוד ההשקה של התוכנית. הגענו לשם, ואז הראו הדמיה לשכונה העתידית. ינון הציג את התוכנית שלו, הציג את האפשרויות לתמורות, הוא רכש את אמוננו, הוא פשוט רכש את אמוננו, ראינו אמנם אדם צעיר, אבל משהו באסטרטגיה ובדרך ובשקיפות וברתימה של אנשי מקצוע ורתימה של משקיעה ששותפה שלו, הבנו שאנחנו הולכים פה למשהו שהוא נשמע טוב והוא עורר אצלנו אמינות. טאבה קפיטל הגיעו עם גישה חברתית. הם הגיעו לשטח, הם נכנסו לבתים. ינון ישב איתנו כאן שעתיים כדי להסביר את עצמו, לשמוע מה היינו רוצים. לאורך כל הדרך הייתה תקשורת עם התושבים, תקשורת עם הדיירים, תקשורת עם ועד האגודה, עדכונים, קבוצת וואטסאפ. כל דבר שרצינו להגיד יכולנו להגיד, והייתה הקשבה מלאה. אנחנו מרגישים שאנחנו יותר מנלקחים כאן בחשבון. ממש שותפים להגשמה של הפרויקט הזה. הרעיון של ינון ושל חברת טאבה קפיטל הם לא היזם, הם החברה המארגנת. הם ארגנו אותנו כקבוצה, עשו עבודת שטח מדהימה עבור היזם שיבוא ויגשים את הפרויקט הזה. יהיו פה מגדלים גבוהים, אזורי סחר, גם אזורים שמורים יותר שישמרו קצת על הפן ההיסטורי של המקום הזה. זאת הולכת להיות ירושלים אחרת, וממקום של כבוד שאני מזדהה עם זה. חוץ מההנאה הרווחית שאנחנו גם נהנה ממנה. יש פה עלייה של ערך הנכס שלנו. כולנו רוצים לראות את העתיד של הילדים שלנו, עתיד טוב ומצליח, להיות שותפים לעזרה ובנייה של בסיס כלכלי להם, ובשבילנו זה שמחה גדולה. אנחנו סומכים על ינון ועל חברת טאבה קפיטל, אנחנו רואים שהם הצליחו לעמוד ולהשיג בקצב הרבה יותר מהר ממה שחשבנו. כבר יש קרוב ל-70% שחתמו והביעו אמון בחברה ובינון. זה כנראה לא סתם, יש שם צוות רב מקצועי, אנשים שאנחנו מרגישים שהם בגובה העיניים, שהם משתפים אותנו ושאנחנו יכולים לסמוך עליהם. אנחנו מרגישים מאוד בטוחים ואנחנו מאמינים שינון יצליח והחברה הזאת תצליח והיא זאת שתעשה פה את הפרויקט של פינוי בינוי.